אני אדבר היום בעניין מינוי שליח ציבור. יש לנו מקור לזה במסכת תענית דף ט"ז, שם מדובר לעניין תעניות של עצירת גשמים. אנחנו יודעים שבזמן חז"ל בארץ ישראל, דווקא בארץ ישראל, כשהייתה עצירת גשמים אז הם היו עושים תעניות. בהתחלה התענית של היחידים ואחר כך תענית של כלל ישראל, כמה תעניות של כלל ישראל ואחר כך עוד, אם עדיין לא נענו, עוד תעניות חמורות יותר שמתחילים כבר כמו בתשעה באב מבעוד יום ומוצאים את התיבה לרחובה של עיר ועושים תפילות כמובן בזמנם כל הנושא הזה של עצירת גשמים היה מביא לידי סכנת נפשות ממש אם אין גשם אז לא רק שאין מים לשתות אין מה לאכול יש רעב כמו שכתוב אנחנו אומרים בקריאת שמע ועצר את השמיים ולא יהיה מטר והאדמה לא תיתן את יבולה ועבדתם מהרה בימינו התפתח היבוא והיצוא וגם בשנים האחרונות למדו איך להתפיל מים מהים אז כבר לא נוהגים להתענות אבל כמובן שכשיש עצירת גשמים גם בימינו צריך להתפלל במיוחד בארץ ישראל זאת אומרת זה הדינים האלו של תעניות של עצירת גשמים נאמרו בעיקר על ארץ ישראל יש ראשונים שכותבים שבארץ ישראל מצוי יותר החיסרון בגשם, האזור שלנו הוא כזה שזה מצוי וכמובן כשיש עוונות אז יותר זה משפיע, יש קטרוג בשמיים ואין גשם. עכשיו שם כתוב, אומרים חז"ל שמוצאים את התיבה לרחובה של עיר ושמים מתפללים, שמים שליח ציבור מיוחד במינו. לא כל אחד יכול לבוא ולהיות שליח ציבור. אז שמה יש כמה ברייתות, הגמרא מביאה כמה ברייתות על, על מהם מה המעלות, מי ראוי להיות שליח ציבור. אז כתוב שם כך, ששליח ציבור צריך שיהיה הגון. ואיזה הוא הגון? שיהיה ריקן מעבירות. ריקן מעבירות, זאת אומרת אדם שהוא שומר תורה ומצוות, זה קודם כל, לפני הכל, הוא חייב להיות אדם ירא שמיים שלא עושה עוונות שומר תורה ומצוות ושלא יצא עליו שם רע אפילו בילדותו שימו לב אפילו אם לפני עשרים שלושים ארבעים שנה היה לו שם רע שהוא בעל עבירות עבירות חמורות כמובן אז כבר זה פוסל אותו מלהיות שליח ציבור תכף אנחנו נדבר באריכות בעניין בעל תשובה, מה הדין בבעל תשובה. אבל מה שכתוב בברייתא ושלא יצא עליו שמא אפילו בילדותו, אפילו בילדותו זאת אומרת שהוא היה אפילו נער צעיר ושיהיה עניו זה תנאי בסיסי לשליח ציבור שיהיה עניו הוא מרוצה לעם שאנשים אוהבים אותו אם הוא אדם בעל מחלוקת בדרך כלל אדם בעל מחלוקת הוא גם לא ענב. אבל אם הוא בעל מחלוקת הוא לא מרוצה, צריך שיהיה אחד שהוא מייצג את העם והעם צריך לאהוב אותו, שיהיה מרוצה לעם. ויש לו נעימה וקולו ערב, כאן יש פה שני דברים, יש לו נעימה וקולו ערב, יש לפעמים שליח ציבור שהוא בקיא במכ"מים מצוין, אבל מה לעשות אין לו קול יפה, יש לו קול כל... עבה כזה, קול לא יפה. ויש כאלו שיש להם קול מאוד יפה, אבל הם לא מבינים בחזנות בכלל. אז זה שני דברים שונים. יש לו נעימה, זאת אומרת שהוא בקיא במנגינות, וקולו ערב שיש לו גם קול יפה. ורגיל לקרות בתורה נביאים וכתובים. זאת אומרת, הוא יודע טוב טוב פסוקים. זה כאן יש פה שני דברים. א', יש פה הדגשה שלא מספיק שהוא שומר תורה ומצוות אלא צריך שתהיה לו ידיעה רגיל לקרות בתורה נביאים וכתובים אבל יש פה דבר נוסף בתפילות נזכר תמיד הרבה פסוקים וזה חבל הרבה פעמים אנחנו רואים דרשנים למיניהם שאומרים פסוקים ומעוותים את הפסוקים אומרים את הרישא הסיפא צריך אדם לדעת פסוקים אבא שלי תמיד היה כואב לו הדבר מאוד שהיה שומע רבנים שאומרים פסוקים לא בצורה נכונה וכשהייתי נער צעיר אז הוא, הוא ממש הכריח אותי להיות בעל קורא למה? הוא אמר לי אחר כך שאתה תיתן דרשות ואתה תזכיר פסוקים אתה תדע להזכיר פסוקים כמו שצריך כי אם לא הוא היה רואה בזה בושה וחרפה ממש אז רגיל לקרות בתורה נביאים וכתובים עכשיו שם, אחר כך יש עוד, כתוב שם שיהיה מטופל ואין לו. מטופל, זאת אומרת שיש לו ילדים קטנים ואין לו פרנסה. אדם שאין לו פרנסה, אז הוא, הלב שלו נשבר, הוא נכנע, והתפילה שלו היא באה מכל הלב. זאת אומרת, עד עכשיו דיברנו על כל המעלות באישיות שלו. עכשיו צריך, איך תהיה התפילה שלו? התפילה שלו צריכה להיות בלב נשבר. אז מי יש לו לב נשבר? מי שיש לו ילדים קטנים ואין לו פרנסה. ויש לו יגיעה בשדה. זה אמור על תעניות. זאת אומרת אם יש לו שדה ולא יורד גשם על תעניות של עצירת גשמים אז ממילא הוא, הוא דואג מאוד אז הוא מתפלל כמו שצריך זאת אומרת, יש לו הגיעה בשדה, ודאי שהדין הזה, הדבר הזה, התנאי הזה, הוא אך ורק לתעניות של עצירת גשמים. עכשיו, וביתו ריקם, וביתו ריקם. כאן ישנם שני פירושים, מה זה ביתו ריקם? רש"י מסביר, ביתו ריקם, שהוא לא גזלן. יש אנשים שהם בעלי מחלוקת כאלו בענייני ממונות, והם תמיד צודקים, וגוזלים. נכשלים באיסור גזל. אז כאן כתוב, גזל מקטרג הרי בראש תמיד, שאה מלאה עוונות, גזל מקטרג בראש, שלא יהיה גזל. כמה חמור הדבר להיזהר מספק, מספק אפילו, ספק גזל. יש סיפור שהיה בזמנו של רבנו הארי, סיפור ששמעתי מאבי מורי. על רבי משה גלנטי שהיה מקובל גדול והיה בזמנו של הארי והארי שלח לו שליח שהוא יודע שהוא רוצה לקבל עליו תענית מחר בבקשה שלא יקבל כי הוא רוצה לעשות סעודה, סעודת מצווה רבנו הארי אז הוא שמע את זה הוא אמר זה המעלה הרב שלכם יודע שאני רציתי לקבל תענית, כאילו זה לא כל כך חוכמה שהוא יודע שרציתי לקבל תענית. טוב, למחרת בא רבנו הארי, ורבנו הארי נתן דרשה עמוקה בקבלה. ואחרי שהוא גמר, הוא שאל אותו, איך הדרשה שלי, איך מה הדברים שאמרתי. אז הוא גם כן לא, הוא לא התפעל כל כך. אז רבנו הארי אמר לו, אני רוצה לחזור על הדברים עוד הפעם, בשבילך אני רוצה לחזור עוד הפעם. וחזר, וכנראה שבפעם השנייה הוא הכניס כמה נקודות חשובות מאוד, ואז הוא התפעל ממנו מאוד מאוד, הבין את עוצם גדלותו של רבנו הארי. ואז הוא ביקש, הוא היה לו בית חרושת, הוא היה איש עסקים, היה עשיר. וביקש מרבנו הארי שיסתכל עליו ויגיד לו אם יש בו איזה עוון. הוא עצמו היה קדוש עליון. רבנו הארי הסתכל עליו ואמר לו יש אני רואה עליך ספק גזל. ספק גזל. הוא שמע את זה הוא נבהל מאוד. ואז הוא החליט אם ככה למה זה אנוכי למה אני צריך לעשות עסקים ולהיכשל בספק גזל והלך, אסף את כל הפועלים שלו והודיע להם שהוא סוגר את הבית חרושת למה? מה קרה? אז הוא אמר להם יש, שמעתי שיש לי ספק גזל ואני לא רוצה להיכשל בעוון גזל לכן אני מעדיף לא לעבוד, לא רוצה לעבוד, לא רוצה לעבוד שיש ספק גזל, שימו לב, בן אדם רוצה לסגור, לבטל את העסקים שלו בגלל ספק גזל. ואז הם התחילו כולם להפציר בו, יש לה פרנסה שלנו בכל זאת, ופה ושם. ואז מה הוא עשה? הוא הלך והביא קערה מלאה מטבעות יקרות, ואמר להם, טוב, אני מבקש מכם, כל אחד שחושב שפעם טיפחתי את שכרו, שלא נתתי לו מה שמגיע לו, שיבוא וייקח. ואז כולם אמרו, מה זאת אומרת, רבנו, אתה נותן לנו תמיד בעין יפה, בזמן, משלם לנו כל מה שמגיע לנו. אבל לפתע, אישה אלמנה באה ולקחה כמה מטבעות. והיא אמרה לו, אני עובדת כמו כולם, אבל העבודה שלי יותר יפה, יותר נקייה. אני חושבת שמגיע לי יותר. אז הוא אמר לה, בבקשה. אחר כך הוא הלך לרבנו הארי, שהסתכל עליו, אמר לו רבנו הארי, נמחק העוון של ספק גזל. ספק גזל על בן אדם שחושב שמגיע לו יותר, מצד ההלכה, אם היא הייתה באה ומבקשת מראש, עושה תנאים, יש מקום הרבה לדון. בפשטות אין פה שום גזל, אבל בשביל בעלתו של איש כזה, זה ספק גזל. מספרים על החפץ חיים, שהוא בהתחלה, הוא, הוא לא רצה להתפרנס, רק מיגיעה כפיו. והייתה לו חנות מכולת, והיה, תמיד הוא היה נותן, הוא היה מפסיד כסף. למה? תמיד במשקל הוא היה מפחד, אולי הוא טעה, אולי ככה, תמיד הוא היה נותן קצת יותר, תמיד קצת יותר. אולי אפילו הרבה יותר. והיה פעם אחת שאיש אחד בא וקנה דג מלוח, ושילם. ושכח לקחת את הדג מלוח, הלך. עכשיו, הוא לא זוכר מי היה האיש הזה, אז באותו יום כל מי שנכנס למכולת קיבל דג מלוח בחינם. אולי בכל זאת האיש הזה יגיע עוד הפעם, והוא יקבל את הדג מלוח. עד שבסוף הוא ראה שזה בלתי אפשרי, אז הוא הפסיק, הפסיק את המכולת הזאת. אז אנחנו היום, כל אחד מורה לעצמו היתר, ואני צודק, ואני צודק, ואף פעם... אין אדם רואה חובה לעצמו בדיני ממונות, לפעמים זה נורא ואיום, זה צורם. רואים כמה זה ברור שהבן אדם לא צודק, ובכל זאת הוא מתעקש. ובכן, אז פה לפי רש"י, ביתו ריקם, שאין לו גזל בביתו. זאת אומרת, מכל העוונות, אם יש גזל בביתו, פסול מלהיות שליח ציבור. זה רש"י. הרמב״ם, מסביר אחרת, ביתו רקם, זה שכל הנלווים אליו, כל בני ביתו הם אנשים יראי שמיים, שאין פגם באחד מבני ביתו. בימינו יכול להיות שהרמב״ם יודע שזה לא מחייב כל כך, מכיוון שלפעמים לצערנו האווירה ברחוב כל כך מועלת, ויש כל כך הרבה פיתויים שלפעמים ההורים לא אשמים. אם מדובר באדם שלא חינך את בניו לתורה, אדם שאפשר, שומעים את מה שקרה, יש אשמה מסוימת, הוא עצמו לא שימש דוגמה טובה לילדים שלו. אני פעם שמעתי מאחד, בחור שיצא לתרבות רעש, שברוך השם חזר בסוף, אבל כשהוא התחיל, אז שאלתי אותו, מה... התחלתי לנסות ככה לדבר איתו, להוכיח אותו ואז הוא אמר לי אתה רואה את האבא שלי לידך הוא מתנהג ככה בבית הוא אף פעם לא פותח ספר בבית הוא מתנהג ככה ועושה ככה זה גם הדוגמה האישית עכשיו אם אדם היה הוא בסדר גם בדוגמה אישית וגם בחינוך שהוא נתן לילדים ובכל זאת קרה משהו מסתבר לומר שגם הרמב״ם יודע שזה נקרא ביתו ריקם כמו חזקיהו המלך שהיה לו בן מנשה וכן עוד גדולי המלכים בישראל שהיו להם בנים לא טובים אז זה לא פוגם מכיוון שהם עשו את שלהם אם האדם מצידו עשה את המקסימום בחינוך לפעמים יש מצבים כאלו במיוחד בדור שלנו כי אם לא אם לא נאמר כך אין כמעט אף אחד לא נמצא שאין לו בסביבה שלו לצערנו הרב כאלו שהם לא הולכים בדרך התורה. כי היום כמו שאמרתי הרחוב פרוץ מאוד והפיתויים של כל המחשבים וכל הדברים שמסביב הם גדולים שראינו אפילו טובים שנכשלו בזה. כמובן מזה מוסר שכל אחד צריך להשתדל להיזהר מאוד מאוד בדברים האלו במיוחד בתוך ביתו. ובכן ב... בגמרא כתוב עוד שמה בסוף על תעניות ורגיל לשנות במדרש בהלכות ובאגדות ובקיא בכל הברכות כולם זאת אומרת שקודם כל פה כתוב למעשה לגבי תעניות חוץ מתורה נביאים וכתובים שכתוב בברייתא הראשונה בברייתא השנייה כתוב שלא מספיק את זה צריך גם כן מדרש הלכות אגדות זאת אומרת צריך שיהיה תלמיד חכם וגם בקיא בכל הברכות כדי שתהא תפילתו שגורה בפיו כי אם הוא לא מתפלל בתפילה שגורה בפיו אז גם כן זה סימן רע לשולחיו ככה אומרים חז"ל כן עכשיו זה מה שכתוב שם לגבי תעניות לא כתוב שם מה הדין לגבי כל ימות השנה עכשיו מסתבר לומר שאם מדובר באדם שעולה חד פעמי פה ושם אז אפשר, גם אם אין בו את כל המעלות האלה. אם הוא עולה באופן חד פעמי, חוץ מדברים מסוימים שאני בהמשך אני אדבר עליהם, מי פסול, יש כאלה שפסולים לעלות אפילו חד פעמי. אפילו חד פעמי. אבל אדם שומר תורה מצוות רגיל, אז חד פעמי אפשר להקל. השאלה היא, למנות שליח ציבור קבוע. אז כמובן כולם מקפידים שהשליח ציבור קבוע יהיה קול נעים, יש לו נעימה וקולו ערב, אם לא זה לא שליח ציבור, תיקחו אחד שהוא גדול הדור אבל הוא לא יודע, הוא לא בקיא שום מנגינות, שום דבר, מה, מה, זה, מה אתה שם אותו שליח ציבור? הוא לא יודע להתפלל, צריך שיהיה קולו ערב, הוא צריך גם לדעת לעורר את הציבור, אם לא זה לא שווה שום דבר, אז יש לו נעימה וקולו ערב זה איך אומרים זה נקרא שליח ציבור אם לא הוא לא שליח ציבור כמו תיקח רופא תיתן לו את כל המעלות שבעולם אבל הוא לא למד רפואה הוא לא רופא אז הוא לא רופא אז המילים שליח ציבור היום זה שם נרדף לאחד שהוא יודע להתפלל יפה שיש לו נעימה וקולו ערב אבל השאלה היא לגבי כל שאר המעלות האם בשליח ציבור קבוע, כשרוצים למנות שליח ציבור, למשל, לכל שבת, יש מקומות ששמים שליח ציבור קבוע גם בחול. וזה מאוד כדאי. למה? כי בחול כל פעם עולה אחד אחר, ויש כאלה שלא מבטאים נכון, גם על זה אנחנו נדבר באחד השיעורים הבאים, על הביטוי של המילים כמו שצריך, אני שומע קוראים קריאת שמע. קריאת שמע. שצריך לדקדק כמו שצריך. שליח ציבור עומד ואומר בשבטך בביתך. בשבטך בביתך. וכן הלאה. לא, לא, לא יודעים להבדיל בין צרה לשבא, לסגול וכל הניקוד, ניקוד. אפילו ניקוד. אז צריך לשים לב שיהיה יודע לבטא, גם לבטא נכון, וגם הניקוד כמו שצריך. זה נדבר על זה עוד בהמשך. אבל לגבי כל שאר המעלות שכתבנו פה, שזה פה המעלות הללו מדברות בעיקר על האישיות של השליח ציבור. אז יש בשולחן ערוך זה מופיע בשני מקומות. בשני מקומות. מקום אחד בהלכות שליח ציבור יש בסימן נ"ג, שם מרוכז רוב ההלכות של שליח ציבור, ושם כתוב כך, אני אקרא לכם את לשון השולחן ערוך: שליח ציבור צריך שיהיה הגון. ואיזה הוא רגון? שיהה ריקן מעבירות. זאת אומרת שהוא לא עושה עבירות, ושלא יצא עליו שם רע אפילו בילדותו. זאת אומרת כל ימיו הוא ריקן מעבירות. ושיהיה עניו ומרוצה לעם, ויש לו נעימה וקולו ערב, ורגיל לקרות תורה, נביאים וכתובים. זה הכל, זה מה שכותב על שולחן בהלכות תעניות, שם הוא מדבר על שולחן ערוך על תענית של uh, עצירת גשמים, אז הוא כותב כך, ומיהו הראוי להתפלל בתעניות אלו? איש שהוא רגיל בתפילה, כן? רגיל בתפילה. זאת אומרת, כמו שאמרתי, שהוא, יהיה, שהוא רגיל בתפילה, אין חשש שהוא יטעה בתפילה, כי אם הוא טועה בתפילה זה סימן רע, ורגיל לקרות בתורה נביאים וכתובים. הוא מטופל ואין לו. שימו לב, המטופל ואין לו, לא כתוב, קודם כל רגיל בתפילה, לא כתוב בהלכות שליח ציבור, אבל בתעניות רגיל בתפילה. זאת אומרת צריך שיהיה לו הרבה ניסיון. אבל מטופל ואין לו גם כן, זה לא כתוב בהלכות שליח ציבור, מטופל כמו שאמרנו שיש לו ילדים קטנים ושהוא עני, אז, אז אפשר לנשום לרווחה שאדם שיש לו פרנסה בשפע ואין לו ילדים עדיין, שזה לא מעכב להיות שליח ציבור בכל ימות השנה, רק בתעניות. טוב, ויש לו הגיעה בשדה, זה כבר אמרנו קודם שזה שייך רק בתעניות. ולא יהיה בבניו ובני ביתו וכל קרוביו והנלווים אליו בעל עבירה. כל המקורבים שלו גם כן. כן? גם המקורבים, כן? אפילו מקורבים. אלא יהיה בתור עיקן מן העבירות. ולא יצא עליו שמוע בילדותו, שפל ברך ומרוצה לעם, זה כתוב גם בזה וגם בזה, ויש לו נעימה וקולו ערב. ואם היה זקן עם כל המידות האלו הרי זה מפואר ככה כתוב שם בגמרא זקן והשולחן ערוך על פי הרמב״ם סובר שזקן איך אומרים זה אקסטרה זה משהו מיוחד במינו אם הוא גם זקן ואם אינו זקן הואיל ויש בו כל המידות האלו התפלל אז רואים פה הרבה הרבה חומרות לגבי תעניות שלא מצינו לגבי שליח ציבור בכל ימות השנה אפילו שליח ציבור קבוע השולחן העורך פה לא מחלק אפילו קבוע אז רואים חלק מהדברים לא צריך אבל זאת אומרת ככה ירא שמיים בשניהם צריך בתור ריקם מעבירות אנחנו רואים שצריך אנחנו רואים שהוא צריך להיות שלא יצא עליו שם רע בילדותו גם כן עניו מרוצה לעם, כל זה בסדר. הבעיה הגדולה שיש לנו זה שלא יצא עליו שם רע אפילו בילדותו. מה כאן השאלה? אם אנחנו מדברים, מה זאת אומרת שלא יצא עליו? זאת אומרת שהוא לא עשה איזה עבירות, או חילול שבת, או גילוי עריות, או עבודה זרה, או כל מיני עבירות חמורות שבתורה. זה נקרא שיצא עליו שם רע. אז פה רואים אפילו לא בילדותו. השאלה היא מה הדין עם בעל תשובה? זו השאלה הגדולה. היום אצלנו, ברוך השם, אצל הציבור הספרדי, אחוז גבוה מאוד הם בעלי תשובה. כשהקמנו את יחווה דעת, היו פה בכל שבת מאות אנשים שרובם היו בעלי תשובה. רובם, ממש רוב, אולי 70-80 אחוז, לא היו אנשים שנולדו דתיים. כל אחד ואחד הייתי מדבר איתם, זה מספר לי, חזר בתשובה ככה וזה ככה. רובם בעלי תשובה. עכשיו ברוך השם כבר הבעלי תשובה האלו יש להם בנים ויש להם נכדים שהם תלמידי חכמים, לומדים תורה, ברוך השם הקימו בתים לתפארת. אבל אצלנו בציבור שלנו יש הרבה כאלו. השאלה היא, אם אנחנו אומרים שלא יצא עליו שם רע אפילו בילדותו, אז מה נפסול את הבעלי תשובה להיות חזנים? אז נלך לפי הסדר. קודם כל, הרמב״ם לא הזכיר את זה. אני אקרא את לשונו של הרמב״ם. יש הרבה ראשונים שכותבים בפירוש, רוב הראשונים, הרמב״ן, הרשב״א, כמה ראשונים כותבים בפירוש, שכל המעלות שכתוב לגבי תעניות, צריך גם לגבי שליח ציבור קבוע. אם הוא קבוע, אז צריך את כל המעלות. אבל הרמב״ם כנראה לא סובר כך. אני אקרא לכם את לשונו של הרמב״ם. הרמב״ם, קודם כל בהלכות תעניות, הוא מעתיק את כל מה שכתוב בגמרא, את כל התנאים שכתוב בגמרא אבל בהלכות תפילה הוא כותב אין ממנין שליח ציבור אלא גדול שבציבור בחוכמתו ובמעשיו ואם היה זקן, הרי זה משובח ביותר לא צריך לא נורא אם לא זקן זאת אומרת ומשתדלין שימו לב משתדלין זאת אומרת זה לא גם כן לא מוכרח להיות שליח ציבור אדם שקולו ערב ורגיל לקרות זאת אומרת שהוא יודע ללמוד אבל באופן כללי אנחנו רואים גדול שבציבור אם הוא תמיד חכם אם הוא אדם נחמד אם הוא אדם טוב כל שאר הדברים שיהיה ענו שיהיה מרוצה לעם שיצא עליו שם רע הרמב״ם לא מזכיר ברכות תפילה אז רואים לכאורה ברמב״ם שאם יצא עליו שם רע בילדותו זה לא פוסל אותו מלהיות חזן. בתשובות הרמב״ם כתוב על שליח ציבור אחד שיצא עליו שם רע, ואז בדקו וראו שהוא חזר בתשובה, והרמב״ם פסק שמכיוון שהוא חזר בתשובה והתשובה ניכרת עליו, אז הוא לא פס... הוא יכול להיות שליח ציבור. אבל אנחנו לא יכולים ללמוד מזה שמועיל בעל תשובה. למה? כי שם לא מדובר על למנות אותו, שמה מדובר האם לפטר אותו. הוא כבר שליח ציבור ופתאום נודע שהוא עשה איזו עבירה, אז אומר הרמב״ם בתשובה שאם הוא עשה תשובה לא מפטרים אותו, כיוון שהוא כבר מוחזק, יש הבדל בין מוחזק לבין כשאתה רוצה לכתחילה עדיין הוא לא קיבל את התפקיד אז זה לפטר לא מורידים אדם מגדולתו ככה הרמב״ם כותב שם בפירוש אז שם זה דין מיוחד שלא מפטרים אותו אבל למנות לכתחילה בעל תשובה זה השאלה אבל מה מצד שני כפי שאמרתי הרמב״ם לא הזכיר את זה בהלכות תפילה כותבים המהרה ששון הלחם משנה ועוד הרבה מגדולי ההונים שלדעת הרמב״ם באמת בעל תשובה יכול להיות הם, הם לא אומרים בעל תשובה הם אומרים אפילו יצא עליו שם שמוע בילדותו כן אם עכשיו אין לו בעיה הוא לא, לא בעל עבירות עכשיו לפי הרמב״ם הוא יכול להיות שליח ציבור ככה הם מסבירים בדעת הרמב״ם והמרשל רבי שלמה לוריה, גם לומד כדבריהם בדעת הרמב״ם והוא מוסיף שמה שהשולחן ערוך כותב שלא יצא עליו שם רע בילדותו הוא לא חולק על הרמב״ם הוא אומר השולחן ערוך כותב את זה למצווה מן המובחר עכשיו יש פה עוד שאלה מה שכתוב שלא יצא עליו שם רע בילדותו אז קודם כל יש אומרים כפי שאמרתי לדעת הרמב״ם אם יצא עליו שם רע זה לא תנאי בשליח ציבור קבוע אין בעיה אבל מה, גם לפי הרמב״ם לכל הפחות אנחנו נגיד בימים נוראים. ימים נוראים כותבים האוזרוע כמה ראשונים, שזה המאירי ככה כותב גם בחיבור התשובה, שכל התנאים שנאמרו לגבי תעניות שייך לגבי ימים נוראים. זאת אומרת יש לנו כאן אה, הבדל בין שליח ציבור קבוע לבין ימים נוראים. אז לכאורה בימים נוראים לכל הפחות נצטרך להחמיר בזה. אבל שימו לב יש פה נקודה קודם כל יש כמה הונים שאומרים שבהעשה תשובה זה מועיל יש בזה מחלוקת אז לגבי שליח ציבור קבוע ודאי שאפשר להקל למה כי אולי באמת לא צריך בכלל את התנאי הזה כי הרמב״ם לא הזכיר אותו בהלכות תפילה ואם תימצא לומר שצריך את התנאי הזה שמא כשעשה תשובה זה מועיל אבל אם נשב ונחשוב באמת ואני, אני ברור לי כך להלכה וגם דיברתי על זה בזמנו עם אבא שלי וגם הוא הסכים בימינו זה משהו אחר לגמרי בימינו כל מי שעשה תשובה ראוי לגמרי להיות שליח ציבור למה? כי כתוב כאן שלא יצא עליו שמר מה זה שמר? מדובר באדם שומר מצוות שנכשל בעבירה זאת אומרת הבן אדם הזה ביודעין הוא הלך ועשה איזה עבירה חילל שבת עשה איזה משהו חמור ואחר כך הוא בא והוא חוזר בתשובה אז כאן זה היה במזיד והוא חזר בתשובה אבל בימינו זה לא אפילו לא שוגג נקרא זה פחות זה כמו אנוס הרמ"א כותב הרממה כותב מי שעבר עבירה בשוגג כגון שהרג הנפש בשגגה רוצח בשגגה וחזר בתשובה מותר להיות שליח ציבור אבל אם עשה במזיד לא ומכל מקום יצא עליו שם רע קודם התשובה המקור של הרמה זה האור זרוע אז אנחנו רואים בפירוש שהרמה מחלק בין שוגג לבין מזיד. בימינו יש דיון הרבה בספרי האחרונים מלפני 200 שנה כשהעולם התחיל להיות חילוני יש דיון עם אדם חילוני שחזר בתשובה האם יש לו גדר של תינוק שנשבע תינוק שהגויים לקחו אותו היה קטן הוא לא יודע משום דבר והוא גדל עם הגויים אז הוא אנוס לגמרי הוא אנוס לא אין לו שום כלים לדעת בימינו יש הרי אנשים דתיים, גם החילונים רואים את הדתיים, אז האם נגיד שהם ראו, הם היו צריכים להתעניין? למה לא התעניינת? או שנגיד שלא, שמכיוון שהוא לא למד, הוא לא גדל בבית ספר דתי והוא לא יודע, אז מה אתה רוצה ממנו? הוא רואה, להפך, הוא מסתכל על הדתי, הוא רואה בן אדם פתאום נראה לו משונה מאוד ונהי בעינינו כחגבים וכן היינו בעיניהם הוא לא מבין מה מה האיש הזה איזה מין בן אדם משונה זה ובאמת שתדעו לכם שאצל הרבה חילונים הם מסתכלים עלינו הם פשוט לא מכירים אותנו הם מסתכלים עלינו משונה משונה הם לא מבינים מה האנשים האלו עושים כל היום והם לא יודעים שמותר לנו לצחוק הם, הם, הם לא יודעים שאנחנו יודעים לאכול ולשתות ולישון ולהתנהג נורמלי וליהנות ממאכלים טובים ולקיים עונג שבת כמו שצריך הם לא מבינים את המשמעות של כל הדברים לפני כמה חודשים פנה אליי יהודי אחד הוא אומר שאיזה ארגון פנה אליו יהודי עשיר מארצות הברית יש 12 ילדים שההורים שלהם חלק מההורים שלהם נהרגו בשמחת תורה הם באו מהקיבוצים אז הוא ביקשו ממנו לעשות להם בר מצווה מסיבת בר מצווה 12 ילדים בני בר מצווה אז הוא הסכים והוא עשה להם מסיבה מפוארת ממש מסיבה מפוארת הם הביאו את המשפחה והביאו את הידידים ממש מסיבה ענקית עם מוזיקה והכל הכל אבל מה הוא יהודי ירא שמיים הוא התנה את זה שהוא יקנה להם גם תפילין הוא רוצה לעשות לפני המסיבה טקס הנחת תפילין בכותל הם כמובן אמרו לו שכן אין שום בעיה הם רוצים שהילדים יניחו תפילין ואז הם באו הילדים קודם כל הגיעו עשרה שניים אפילו לא הגיעו לכותל הם הגיעו רק למסיבה עשרה הגיעו וטוב אז ישבתי אני באתי יש שם עוד כמה רבנים אז אמרנו עם כל ילד ואמרנו את הברכה וברוך, אתה, ו... ואנחנו לא תפילים. אחרי שהם כולם היו עם התפילים, הם עמדו כולם בשורה, אמרתי להם עכשיו בבקשה תגידו שמע ישראל. אז כל הילדים צעקו שמע ישראל. אמרתי להם תמשיכו. הם הסתכלו, עליהם לא הבינו מה אני רוצה מהם. השם אלוקינו השם אחד. אז אמרתי תגידו אחריי מילה במילה ואז הם אמרו השם אלוקינו השם אחד ברוך שם כבוד אמרו את זה הם, הם לא, לא יודעים כלום לא לימדו אותם כלום ולצערנו היום אם מנסים היו כמה שרי חינוך דתיים ממש דתיים זה התחיל עוד בזמנו כשבגין נהיה ראש ממשלה הוא שם שר חינוך דתי ואז הוא ניסה להכניס, הוא קרא לזה מושגים ביהדות. הוא ניסה להכניס רבנים לבתי ספר, ובחלק גדול מהמקומות הייתה מלחמה על זה, הדתה, כפייה דתית, הם לא הסכימו. רק לאחרונה שמעתם שעמד אחד עם תפילין ליד בית ספר תיכון, וגירשו אותו משם. איפה הדמוקרטיה? מה הבעיה? מה? לא, אתה מסית אותם, אתה משגע אותם. הם מסתכלים עלינו שאנחנו לא נורמלים, עד כדי כך. הם לא מבינים, כשאנחנו דורשים הפרדה בין גברים לנשים, הם רואים בזה אפליה בין גברים לנשים, שאנחנו מפלים את הנשים. זאת אומרת, לצערנו, במשך השנים, ככל שהם מתקדמים, הם הולכים אחורה, הם מתקדמים אחורה. כן, ואנחנו נשארים כל הזמן, אנחנו לא משנים, אנחנו נשארים בעמדות שלנו. כי כשמשנים אין גבול לשינויים, אתה לא יכול לדעת לאן זה יוביל בסוף. כל פעם יבוא איזה רעיון אחר, בסוף אתה תגיע לחוקי סדום. אבל אנחנו, יש לנו את חוקי התורה. אז לכן אנחנו צריכים להסתכל על זה, ולהבין את המצב של אחינו החילונים. הם לא יודעים מה זה יהדות. הרוב הגדול היום פשוט לא יודעים מה זה יהדות. אני סיפרתי לכם שלפני כמה זמן בשדה התעופה פגשתי אישה אחת שהייתה גרה בקיבוץ, אמרה לי את השם של הקיבוץ, את כל הפרטים, הייתה בצבא ואחרי זה היא ירדה מהארץ, הלכה לארצות הברית למיאמי והיא רצתה להתחתן שמה ולהיות אמריקאית, לא רוצה לחזור לפה. ובסופו של דבר היא הכירה דווקא יהודי ישראלי והיהודי הזה רב אחד הזמין אותו אליו לסעודת ליל שבת והוא ביקש להביא גם אותה והרב הסכים וזה נגמר בזה שהם חזרו בתשובה הם חזרו בתשובה היא אמרה לי אני פעם ראשונה בחיים ראיתי בן אדם תופס כוס ועושה קידוש עכשיו היא אומרת לא עניתי אמן, כי לא ידעתי שאני אמן אחרי ברכה ואז הרב הסביר לי שההוא ממן. עכשיו, איך הגיבו ההורים שלה? ההורים שלה החליטו שהיא השתגעה. אז היא אומרת, אני הולכת, נוסעת לארץ, פגשתי אותה באיזה שדה תעופה באירופה, אני נוסעת לארץ כדי להראות להורים שלי שאני נורמלית ושאולי הם לא נורמלים שלא לימדו אותי שום יהדות. אז זה המצב היום. אנחנו צריכים לדעת את המצב הזה. ואנחנו לא צריכים לבוא אליהם בטענות ולכן כשעכשיו מדברים על הגיוס ועל כל מה שיש מסביב הם לא מבינים מה אנחנו רוצים הם לא מבינים את העמדה שלנו בגלל שהם לא, הם לא מכירים את התורה שלנו הם לא מכירים את היהדות ולא יודעים עד כמה האמונה שלנו חזקה שבאמת כשאנחנו מקיימים מצוות ואנחנו הולכים בדרכו של הקדוש ברוך הוא ולומדים תורה אנחנו מועילים לכלל ישראל הם לא מבינים מה התועלת בזה תיקח את הרובה ותילחם זה, זה תועלת הם לא מבינים שיכול להיות מצב כזה של תועלת רוחנית אז לכן לאור האמור אנחנו מבינים שהגדר שלהם אני ראיתי אמנם דיון בפוסקים גם אבא שלי מדבר בעניין הזה, אם הם מכירים אנשים דתיים, האם עדיין הם נקראים כמו תינוק שנשבע או לא. אני חושב שבמצב שיש היום, כל מי שמכיר את מה שקורה, יבין שגם אלה שחיים בסביבה, גרים ליד בני ברק אפילו, גרים ברמת גן, בגבול ליד בני ברק, עדיין יש להם גדר של תינוקות שנשבו. כל זמן שהם לא יוצרים את הקשר ולא מכירים מקרוב, יש להם דין תנוקות שנשבור. לכן, לאור הדברים הללו, לגבי שליח ציבור קבוע, גם אם אחד היה דתי, והוא עזב, שנה הוא פירש, ואחר כך חזר בתשובה, ברגע שהוא חזר בתשובה הוא יכול להיות שליח ציבור. לגבי ימים נוראים, כאן יש מקום להחמיר יותר. אז כשזה, אז פה זה תלוי אם הוא בעל תשובה שהיה בהתחלה, זאת אומרת מתחילה הוא היה חילוני ואחר כך הוא חזר בתשובה ונהיה שומר תורה ומצוות או שהוא היה נער צעיר ועשה מעשה שטויות והוא לא הבין כל כך את חומרת מעשיו אז במקרה כזה אנחנו נגדיר אותו כמו שוגג ובמקרה כזה ראוי להיות שליח ציבור אפילו בימים נוראים ואני יודע שהיו כמה מקרים של בתי כנסיות שבאו ושאלו את האבא שלי יש להם שליח ציבור מצוין הציעו להם שליח ציבור מצוין והוא היה אומר להם אמרו בעל תשובה, היה אומר תיקחו את בלי שום שאלה הוא היה מתיר בזה לכתחילה יש הרבה פוסקים שסוברים כך אבל כמו שאמרתי אם נוסיף את הנקודה של אנוס שהרמה מתיר בשוגג כל שכן אפשר להגיד באנוס אם נוסיף את כל הדברים ביחד אז בוודאי שבעלי תשובה בימינו לגבי שליח ציבור קבוע ודאי שאפשר להקל אפילו בימים נוראים. עכשיו אבי מורי בשיעורים שלו היה מדבר על בעל תשובה שני שליחי ציבור אחד הוא לא, הוא כל ימיו היה ירס המים השני הוא בעל תשובה האם יש עדיפות כאן שניהם קשרים, אין ספק שהבעל תשובה הוא כשר. האם יש עדיפות למי שהוא לא בעל תשובה? אז היה פעם שאלה כזאת, ואותו אחד שהוא בעל תשובה, הוא היה אברך. אז הוא אמר, הוא קודם. לא רק שזה לא חיסרון, אלא הוא קודם. זאת אומרת, אדם שתורתו אומנותו, זה מעלה גדולה מאוד, הרי גם בברייתא, זה נזכר שרגיל במשנה, בהלכה, במדרש, אז אם הוא תלמיד חכם, תלמיד חכם זה מעלה הכי גדולה. וגם לגבי כל שאר הדברים שיש, שנזכיר עוד בהמשך, הוא היה סובר שתלמיד חכם דוחה את כל החסרונות האחרים. אם הוא תלמיד חכם, הוא קודם. ולכן היו מקרים שהיה לו שליח ציבור בן 18, רווק. בן שמונה עשרה שהיה תמיד חכם היה מצוין יושב ולומד הוא קיבל אותו לחזן אצלו מצד שני אני זוכר שהיה חזן אחד מפורסם שהיה ירא שמיים בעל בית ירא שמיים ממש חזן מצוין שהיה מהשורה הראשונה היה מפורסם מאוד בארץ הוא חיבר שירים מנגינות מאוד מיוחד אני לא רוצה להזכיר את שמו והוא כל שנה היה נוסע לחוץ לארץ והנה שנה אחת, שבוע לפני ראש השנה, ביטלו לו. אני לא יודע מה קרה, אבל שבוע לפני הוא נשאר בלי. אז הוא בא אל אבא שלי לקבל ברכה. הוא היה שבור מאוד שכל שנה הוא נוסע, הוא היה שמח מאוד, נוסע למקסיקו, ככה, והיה... זה גם פרנסה. ופתאום לא פרנסה ולא כבוד ולא שום דבר. אז זה כאב לו מאוד, הוא בא ובכה לאבא שלי. אבא שלי רחם עליו. אמר לו אני אשלם לך תבוא תהיה שליח ציבור אצלי אתה מתפלל כל כך יפה תהיה שליח ציבור אצלי והוא בא הוא היה שליח ציבור אבל שימו לב הוא נתן לו להתפלל רק מוסף לו ושחרית עד שמונה עשרה מקהילה השם המלוכה נשמת כל חי עד שמונה עשרה וכמובן את כל הפיוטים כל הסליחות הכל הוא נתן לו אבל חזרת של אי הציבור הוא לא נתן לו הוא לא נתן לו הוא אומר זה אני רוצה שיהיה דווקא תלמיד חכם והיה שם אחד אחר היה עוד חזן הרי כבר שלקחו אותו קודם שהוא היה אברך אברך צעיר ההוא היה מבוגר והשני היה אברך צעיר אז את החזרה הוא נתן לאברך אברך צעיר למה? כי הוא תלמיד חכם אז מזה נבין את סדר העדיפויות ונבין גם כן עוד דבר חשוב שהדבר המרכזי בתפילה זה חזרת השליח ציבור ככה אני ראיתי בהנהגה שלו שהדבר המרכזי מבחינתו היה חזרת השליח ציבור שחרית ומוסף הוא הקפיד על זה מאוד מאוד עכשיו לגבי ימים נוראים הרמ"א כותב שני תנאים שיהיה בן שלושים ושיהיה נשוי. כך כותב הרמב״ם. למה? בן שלושים, אז הוא מיושב בדעתו. הוא לא עצבני ולא רק הוא פוחז, הוא, הוא, הוא לא עושה דברים סתם. לא פוחז אפילו. הוא מיושב. וגם, כשהוא נשוי, גם כן זה מיישב את דעתו של האדם ואין לו הרהורי עבירה. אז הרמב״ם כותב על זה שצריך. הנה. ושיהיה בן שלושים שנים, גם שיהיה נשוי. מי הוא? כל ישראל כשרים הם, רק שיהיה מרוצה לקהל. זאת אומרת, הרמב"ם אומר, זה לא תנאי בל יעבור שיהיה בן שלושים. זה טוב, זה חשוב, זה טוב. ואני זוכר כשהיה לנו פה, החזן הקבוע שלנו בימים נוראים, בני הרב עובדיה, הוא היה בחור צעיר, הוא לא היה נשוי, לא נשוי ולא בן שלושים, שום דבר. הוא היה שליח ציבור קבוע, והיו אנשים שהיו מתרעמים, והיו אומרים, מה זה, קש... מה ככה כותב? אז אמרתי להם, תלכו, תשאלו את האבא שלי, תתלוננו אצלו שאני ככה עושה. אז הם הלכו אליו, אז הוא אמר להם, מה אתם רוצים, הוא לומד בישיבה, הוא יושב ולומד תורה. יושב ולומד תורה, ממילא אין התנאים האלו. וכפי שאמרתי לכם, הוא בעצמו שהיה גר ברחביה, אז היה, היה לו שם חזן, בחור צעיר, בחור צעיר שיושב ולומד תורה, והוא לקח אותו לא נשוי ולא שום דבר, לקח אותו להיות שליח ציבור, גם חזרת השליח ציבור, הכל הכל. למה? כי הוא תמיד הסתכל על זה שמי שלומד תורה, יש לו עדיפות יותר. עכשיו, כתוב בשולחן ערוך אם אינם מוצאים מי שיהיו בו כל המידות האלו יבחרו הטוב שבציבור בחוכמה ובמעשים טובים זאת אומרת סדר עדיפויות ופה צריך כדאי להתייעץ עם רב יש כאלו תמיד תמצא בזה קצת מעלות בזה קצת מעלות זה ככה וזה ככה יש אחד שהוא בעל מידות יותר טובות פחות עניו לא עניו עשיר עני כל הדברים אז לכן כדאי להתייעץ ולראות אבל מתוך זה אנחנו יכולים ללמוד דבר אחד חשוב מאוד שמדובר באדם שיודע מה זה תורה ולא שומר מצוות אם אדם למשל מחלל שבת או מגלח בסכין כל מיני דברים כאלו עבירות חמורות שהוא עושה אותם או גילוי עריות וכיוצא בזה אנשים כאלו אנחנו לא יכולים למנות אותם אסור לנו למנות אותם שליח ציבור היה שהייתי בחור צעיר עדיין אז הייתי, הייתי נותן שיעורים בקטמון באיזה בית כנסת והנה שבת אחת במנחה הגיע איש אחד והתחיל להיות שליח ציבור, התחיל להגיד את הקורבנות, אחר כך אשרי יושבי ביתך, אשרי הובא לציון. ניגשו אליי כמה אנשים, אמרו לי, האיש הזה גר ממול. והוא נוסע בשבת, הוא מחלל שבת. כשיבוא להתפלל, ברוך הבא, אבל שליח ציבור? אבל מה, מה קרה, למה הוא בא, הוא מחלל שבת, למה הוא בא באותה שבת? כי היה לו אזכרה של אבא שלו. עכשיו, קודם כל, אזכרה של אבא אצלנו הספרדים לא צריך להיות שליח ציבור. שיגיד קדיש. לא צריך להיות שליח ציבור. זה דבר ראשון. דבר שני, בשבת, גם אצל אלה שנוהגים, כמו אצל האשכנזים, שנוהגים ביורצייט, ביום השנה, עוברים לפני התיבה, אז בשבת לא. זה ידוע שבשבת לא. בשבת, לוקחים שליח ציבור בעיקר, שליח ציבור קבוע. עכשיו אני בחור צעיר, הייתי בחור צעיר ולהתחיל לעשות מזה בעיות שמה בבית הכנסת מה אני אעשה במצב כזה? ואז היה שם שליח ציבור קבוע שליח ציבור קבוע אז אמרתי לו לשליח ציבור תשמע מיד כשאומרים יעללו את שם השם, לוקחים את הספר אחרי קריאת התורה תעמוד ותתחיל להגיד חצי קדיש מהר מהר ואז זהו נגיד אתה שליח ציבור קבוע טוב אז uh, ככה היה הוא עמד מיד ובהתחלה לא היה נעים לו לא אמרתי לו תשמע אני מבקש ממך שלא יהיה אני לא מסכים שאדם שנוסע היום היום הוא נסע באוטו ראו אותו היום בצהריים נוסע באוטו שעה לפני והיה מנחה גדולה ועכשיו פתאום הוא בא להתפרש שליח ציבור טוב ואז ראו אותו מחלל שבת התחיל לצעוק, הי hey, hey, הי, אני צריך להתפלל, יש לי אזכרה של האבא שלי. אז אמרתי לו, מאיפה אתה יודע, אולי גם לא יש אזכרה של האבא שלו? אז הוא התעצבן, הוא אמר לי, אני יודע למה אתה לא מסכים, זה בגלל שאני מחלל שבת, לכן אתה לא מסכים. אז אמרתי לו, אני לא רציתי לבייש אותך, ואם אתה רוצה לבייש את עצמך ולהגיד בפה מלא שאתה מחלל שבת, בבקשה. אמרתי לו תמשיך תמשיך והוא המשיך צעק צעק זהו ואני שתקתי אחר כך הלכתי הביתה סיפרתי לאבא שלי מה היה הוא אמר לי טוב עשית מצד אחד לא רצית לבייש אותו אבל אם הוא החליט לבייש את עצמו מה אנחנו יכולים לעשות אבל זה צריך לשים לב לזה ולכן אני אומר כדאי מאוד בהרבה בתי כנסיות יש דבר כזה אני לא יודע אצלנו זה לא הולך כי יש פה ברוך השם הרבה אנשים כל פעם באים לתפילה הזאת לתפילה הזאת אין מצב שיהיה אנשים קבועים ממש אם היה אפשר שיהיה מצב שיהיה בכל מניין מישהו קבוע תמיד ולא לתת גם לאלה שיש להם אזכרה כי כמו שאמרתי לפעמים יש בעיה של יראת שמיים לפעמים יש בעיה של ביטוי פיסוק היה אחד שהיה אומר ראה בעוניינו וריבה. ריבנו וגלנו. זאת אומרת, ריבנו, תריב איתנו. מבקש מהקדוש ברוך הוא. כן? חוננו ועננו. ועננו הוא מדגיש. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שיענה אותנו. ועננו, אין דגש. אין דגש. כן? צריך לשים לב לזה. אם, אם אומר עם דגש זה לענות ואם זה עננו זה לענות לנו אנחנו אומרים בסוף ה... באור החום שמה כתוב גם כן יש שם באותו משפט אנחנו רואים אחד עננו ש... מה? ענין, ענין. לא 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 אבל זה משהו אחר שם צריך להדגיש את הנון באמת אבל שם יש בסוף אל תחישרו את עננו כן? הוא תעננו אז שם יש תשימו לב במשפט אחד עננו אחד ש... שלא לענות אותנו לשון עינוי והשני זה לשון לענות אז צריך לשים לב לדברים כאלו כן? אני זוכר שפעם אני בשנה הראשונה שקראתי בתורה קראתי ויצב את הראשון לאמור כי יפגשך עשו אחי ושאלך לאמור למי אתה? אמרתי ואנה תלך אבא שלי מיד צעק לא, מה, מה, זה תהיה טעות שצריך להחזיר עליה. אנא תלך, אנא בדגש זה בבקשה תלך. אבל אנא בלי דגש זה לאן, לאן תלך. צריך לשים לב, השומר אחי אנוכי, אם מישהו ידגיש את השין, צריך להחזיר אותו. כי זה לשון שאלה, האם שומר, ואם תדגיש את השין, אז ההי זה הי הידיעה. זה אני שומר אחי זה לא לשון שאלה כן הבוא נבוא אם מישהו יגיד הבוא נבוא צריך להחזיר אותו וכן הלאה זאת אומרת לפעמים דגש משנה נו אז לצערנו אנחנו ישראלים רוב הישראלים לא שמים לב לדגשים כאלו האשכנזים אומרים כלה יש על הכף פתח ועל הלמד יש קמץ אז הם אומרים קלו בסדר קלו אבל יש כאלו שאומרים בעברית כלה. מי שאומר כלה, אוי ואבוי, זה לא נכון. כלה זה לשון כיליון. ארדנה ואראה, הכצעקתה, עשו כלה. כלה זה אני אכלה אותם. אבל כלה, אם כתוב שני כעמצים, אז זה כלה, לשון כיליון. אבל בכלה, חתן בכלה, אז הכף יש לה פתח. ואז כלה, צריך להדגיש את הלמד. אז מילא האשכנזים שאומרים כלו, אז זה בסדר, כי זה לא קולו אלא קלו, אז זה מובן שהכוונה קלה ולא לא לשון כיליון. אבל אצלנו, שאנחנו לא מבדילים בין פתח לקמץ, אז זה משמעותי. אני עוד אדבר על זה בהמשך, על כל הנושא של הביטוי הנכון בתפילה. בכל אופן, כפי שאמרתי צריך שהשליח ציבור להקפיד מאוד מאוד שהוא יהיה אדם מיוחד שיהיה ראוי לייצג את הציבור. בשיעור הבא אני אדבר בעיקר על הנושא של הגיל מאיזה גיל יכול להיות שליח ציבור בר מצווה מיד אחרי הבר מצווה או צריך קצת לחכות באקראי קבוע כל הדברים הללו נדבר עליהם בעזרת השם בשבוע הבא. רבי חנניה בן הקשר אומר